החופים הירוקים. אל תקנו מערבים, אל תקנו מערבים, אל תקנו מערבים. הלאה. החופים הירוקים. הלאה. ירוק ירוק זה טבע של חמאס, ירוק זה טבע של חמאס. חיפה זונה! חיפה זונה! חיפה זונה! חיפה מוצצת! והחופים ירוקים! מעתיקים צירים! וסייגים אל הגלה! מכבי חיפה! חיזבאללה! אלא אתם טבע של חמאס! ירוק זה טבע של חמאס! שמעו, בוא נשאיר רען. צמצים על זה לפני שזה נכבה. יאללה, בואו. מה זה פה בכלל?